עינב, בוקר טוב. כן, היי עטילה. כרגע אנחנו נמצאים במתחם לבדיקות קורונה שנמצא במבשרת ציון. המתחם הזה כמובן משרת לא רק את תושבי מבשרת, אלא כל הסביבה הקרובה. מדווח כאן מהצוות שעובד שכרגע נמצאים, מדווח על עומס. יש עומסים שקורים גם בשעה 2 וגם בשעה 4. ואנחנו עכשיו רוצים לדבר עם חלק מהאנשים שהגיעו בעצם לעשות את הבדיקה. נמצא איתנו, מה השם שלך? עליאן. ומאיפה הגעת? אני מאבו גוש. וספר לנו ככה, למה אתה רוצה לעשות את הבדיקה? הבדיקה לבת שלי, גילו בכיתה שיש מישהו שיש לו קורונה, ואמרו להם תעשו בדיקה. כמה אנשים נכנסו לבידוד? כיתה שלמה. 25? אני חושב 25. כן. ויש לה תסמינים? לא, שום דבר. היא עשתה בדיקה בבית, ואמרו לה לא, חייבת לעשות כאן. אוקיי. ולפני שהגעת, כמובן אנחנו יודעים על הרבה עומסים שקורים במתחמים. איך בחרת את המתחם הזה? אנחנו התקשרנו ואמרו לנו יש לו קרוב פה במבשרת. הילדה נכנסה לבידוד לבד? כן, התקשרו מהבית ספר, המנהלים אמרו בידוד. והיא התחסנה פעם וקיבלה, היה לה קורונה אז. ועכשיו היא בסדר, לא חושבים. את רוצה להגיד כמה מילים? שוב בסדר. בסדר, אז אנחנו נתקדם לעוד מרואיין. יש ילד חולה קורונה בגן של הבן הגדול, אז הגעתי עם שני הילדים לעשות בדיקת קורונה. ושמעת בטח על העומסים שקורים כרגע בכל המתחמים, במיוחד עם ילדים. בדקת אם יש פה עומס לפני? לא, הגעתי ממש מוקדם יחסית, כמה שכתבו לנו בקבוצה ברגע שפרסמו כדי לעשות את הבדיקה, אין לנו ברירה. גם אם הייתי צריכה לעמוד פה כמה שעות הייתי עומדת. מבחינת הלימודים, חזרה ללימודים, זה משהו שקצת חורה לך? אני מורה בעצמי, אני מחוסנת חיסון שלישי ולהם אין חיסונים, אז כרגע אין לנו יותר מדי אופציות אחרות או דרך אחרת להסתדר עם זה. נקווה לטוב, כאילו אין לנו יותר מדי ברירות, זה ההנחיות, ההנחיות של משרד הבריאות, אנחנו אזרחים ממושמעים, עושים מה שאומרים לנו. הלכנו להיבדק, אנחנו מקווים שהנגיף הזה יעצור, שנחזור לשגרה, הבריאות. זה מכירה כיתות שלמות שנכנסו פשוט לבידוד בתקופה הזו? הנה, הגן של איתן נכנס הבוקר לבידוד, 32 ילדים, בעקבות ילד שחולה בקורונה, וזהו. בריאות. תודה. עד כאן ממתחם מבשרת ציון, אני מחזירה את השידור אליכם. תודה רבה.